אני רוצה לתת לכם מרגלית יפה בעזרת השם שמצאתי בספר אוצרות פניני התורה, ואני רוצה להקריא אותה כאן בפניכם. אם לא אכפת לכם, מרגלית יפה. מובא במשנה ברורה הלכות שבת בשם אליהו רבה. יש לפנות קורי הקביש מהבית בכל ערב שבת. בעזרת השם תוכנית למחר. כל אחד לוקח מטטה ארוך ולוקח קורי הקביש. אני מתאר לעצמי שאין לכם בבית קורי הקביש, אבל פחות בחדר מדרגות. יש לפעמים קורי הקביש, כי זה אומר הקביש שלי, זה אומר הקביש שלך. בקיצור, אז יש שם מעלה בעיות עם הקבישים. זה שלי, זה שלך. בבית אין, כמובן אין שם. אומר המשנה ברורה, יש לפנות קורי הקביש מהבית בכל ערב שבת. כל ערב שבת לפנות קורי הקביש. ורמת לדבר, שבת, מה ראשי תיבות של שבת? שממית בידיים תתפוס. את העקביש, תפוס לו בידיים, זרוק אותו. יפה. אומר השלה, כתב הראשית חוכמה, בספרו תוצאות חיים, מורי נשמתו עדן, הכוונה לרמק רבי משה קורדוברו, כתב לפנות קורי הקביש מהבית לסוד רמוס. צריך לפנות, הוא לא אומר לך לפנות נמלים, הוא אומר לך דווקא קורי הקביש לפנה. והוא בסוד הרמת, זה שזה סוד. אומר השלה, ואני הולך רחיל, אגלה לך את הסוד. הוא אומר סוד, אומר בקשה, אני אתן לך את הסוד. וכאן הוא אומר, מרחיב לבאר את מה שכותב השלה, וכותב, קורי הקביש הם הקליפות שמונעות שלום בית. אם יש לך קורי הקביש, תדע לך שזה פוגע בשלום בית. לכן יש לפנות אותה מהבית בכל ערב שבת. אני לא אומר שמי שלא רוצה שלום בית שלא יפנה, אבל כתוב פה שאדם שלא מפנה, אחרי זה יש לו בית. במקום לשלם ליועצים חינוכיים ויועצים זוגיים, תפנה את הקורי הקביש והכל יסתדר טוב מאוד. יש כאלה שממליצים לפנות את הבעל בעצמו, אבל בכל אופן, הוא אומר דבר ראשון לנסות את הקורי הקביש. איזה כיפות, כותב השלה, איזה כיפות מסמלות קורי הקביש? אומר הספר דרכי חיים ושלום, זה ספר של הרבי המנחה סלוזור ממונקאץ', כותב, כאשר היה מבחין בעקביש, האדמו"ר ממונקאץ' היה רואה עקביש, היה טורח בעצמו להורגו. הוא בעצמו, האדמו"ר ממונקאץ', מי שידע קרא פעם קצת על המנחה סלוזור, אבי זיכרונו לברכה, היה כל פעם מספר עליו סיפורים, היה קם בעצמו להרוג את העקביש. וכמה פעמים עלה בעצמו על ספסל, שראה קורי עקביש, לקח נר עם אש ושרפו. לקח נר, ועמד שם איפה הפינה של העקבישים, בדרך כלל הם יושבים בפינות. עלה למעלה על סולם, עשה פשש, ככה שרף אותם, זה מה שהוא עשה. ופעם אחת חלץ נעלו, והרג בו עקביש, ואמר, על אדום אשליך נעלי. לא פחות ולא יותר. לקח את הנעל שלו ואמר, על אדום אשליך נעלי. הוא לא אמר בדיחות. אמין חסלוזו ממונקס לא אומר בדיחות. אלא שכתוב בחז"ל במשלי שהכביש הוא קליפת אדום. ולפי שעשה ואדום מכונים שממית. שממית זה הכביש. טוב, אומר הרב דבר נפלא. וחלפו אלפי שנים שאדום לא נתן לנו לעבור בגבולו. לפני מתי שעם ישראל יצא ממצרים, איפה מדובר פה? שנת 2487, מדברים 88, 48 יצאנו ממצרים, חלפו 40 שנה, 47, 48, 2448, אנחנו היום ב-5784, זה יפה מאוד. ואנחנו מה? היות והם לא נתנו לה לעבור, אנחנו גם לא מאפשרים להם לבוא בגבולנו. ובכל ערב שבת, מסלקים את העקבישים שהוא אדום מהבית כדי לקיים דברי המשנה ברורה. טוב, השאלה היא, שואל הרב, למה זה מונע, למה יתוש, למה עקביש מונע שלום בית? אני יודע שהרבה בתים, דווקא תקנים, עושים בעיות עם שלום בית, נכון? אתם מכירים את זה? רחמנא ליצלן, יש נשים שרואות כזה מין תקן, הן יוצאות מהתו תקן. בקיצור, הוא אומר, דווקא עקביש, עקביש הוא לא כזה מפחיד כמו תקן. וצריך להבין הטעם, למה עקביש מונע שלום בית. בוא ויתבונן דבר פלא. מכל היצורים שבעולם, אין בריאה שחיה לבד ומתגוררת בפני עצמה. אין דבר כזה. לא תמצא שתי עקבישים בפינה אחת. תמיד יש רק עקביש אחד. זה נכון או לא?
כן, רק עכביש אחד. כל החיות הבהמות הרמסים, כולם חיים בבית משותף. היונים זוג, זה זוג, הפרות בזוג, הכלבים בזוג, כמדומני שהנחש הולך לבד. כך ראיתי פעם, שהנחש הולך לבד, צריך לבדוק את זה. לבד מהכביש, שכל אחד מבני הזוג מתבורר בבית בנפרד. אז א' תקולה לשלום בית. כל אחד גר לבד, זה מה שהוא אומר. ובפינה נברדת, וכל אחד בונה בית לעצמו, ואינו מתגורר יחד עם בת זוגתו, או עם בן זוגו, אלא חי לבד. והבנים הבאים אחריהם, וכל הצאצאים, כל אחד בונה לו בית לבד, עושה קורי עכביש, וחי שם לבד. איך אומרים את זה? אגוצנטרי. חי לעצמו, אף אחד לא רוצה אותו. וישנו עכביש שהגדיל לעשות, הוא נקרא האלמנה השחורה. יש כזה עכביש, האלמנה השחורה. מה הוא? שהנקבה, אחרי שהעמיד הולדות, הורגת את בעלה, וחיה לבד בעולם. לכן קוראים לה אלמנה השחורה. אלמנה השחורה, דווקא אלמנה השמחה, לא? כתוב כאן, אלמנה השחורה. והנה כאשר חיים בבית הכבישים, עם תכונות כאלה, שמה? שחיים בנפרד כל אחד, משפיעים הם את תכונתם הרע על הבית כולו, וגורמים למנוע שלום בית. לכן מצווה להסירה מהבית בכל ערב שבת, כי אין לך זמן של חיבור במני הזוג, כמו שבת קודש. אם ככה למדת פה, שכמו אדום זרקו אותנו, לא נתנו לנו לעבור, אומר הרב, בכל ערב שבת, אנחנו עושים בדיקה אם יש קורי עכביש, אומרים לעשיו שהוא נמשל לעכביש, תצא מפה, גם אנחנו לא ניתן לך להיכנס לתחום שלנו.